This is Hell 2, עלייתו של הסמוקי מקרויאל. ואתה חוזר לתפקיד הפריצה שלך. מה אתה אומר, תומר? ידעתי שהיום הזה יגיע. אתם יודעים איך זה היה להיות באור הזרקורים? יו, זה אתה! אני אמרתי איך זו, אני אמרתי! יו, לא מאמין. תסדר לנו מקרויאלים חינם, יא סלב. נו, תסדר, תסדר, אני גובע. אני מצטער, אבל אני מתמקד עכשיו בתיאטרון הרפרטורה. הזכרתי כבר שיש בו רוטב צ'יפוט למיונז מאושן? ברוך שובך לגנום, ברוך שובך לגנום, להסתכל ולא לטעום, להסתכל ולא לטעום. This is hell? This is Hell 2! חדש! סמוקי מקרויאל, רוטב צ'יפוט למיונז מאושר. ברוך שובך לגיהנום! פרה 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 פרה